מה קורה חברים? כאן ינון בעוד סרטון מטורף, והיום אנחנו הולכים לבית מלון, אז תישארו עד הסוף. 1 hour later. עכשיו אנחנו יוצאים לבית מלון, אז הנה. אז כן, אז תישארו עד הסוף, כמו שאמרתי. אוקיי, אז בואו נצא. זה בירושלים וזה אנחנו ממש רחוקים מהבית כרגע. אנשים, יש לנו 2 חדרים, עכשיו קיבלנו את המפתחות לחדר. נפתח. רגע. וואי. וואו, אוקיי. וואו. זה מטורף. אוקיי, נסגור את הדלת. בואו, תסתכלו. את הדבר הזה. עכשיו השעה, רגע, בואו נבדוק מה השעה. רגע, חכו. שלק, 11 ו-11 דקות. 1 hour later. בבריכה, בערב עומד לחכות משהו מדהים, אז תישארו עד הסוף. לחדר בריכה. לוקחים עוד מעלית לחניון. הגענו. עכשיו סיימנו את החדר בריכה והיה מטורף, אתם לא מבינים עד כמה. אסור לצלם שם, בגלל זה לא צילמתי. עכשיו הגיע הדבר המטורף, אז אתם חייבים לקלוט את זה. מרגי בדן ירושלים. אני חושב שבתקופה הזאת אני מקווה לפחות שהדבר היחיד שצריך את הפוגה הזאת ופשוט ליהנות ממוזיקה. טוב, אז כן חבר'ה, זה מרגי. חברים, יום חדש, עכשיו יוצאים לארוחת צהריים. יאללה בואו. עדן בן זקן מופיע, נכון מרגי הופיע אתמול, אז עדן בן זקן מופיע היום. אני הזמנתי אותו. תקשיבו, זה מדהים. ונמשיך. חברים, עכשיו המופע של עדן בן זקן מתחיל. חשבתי שככה קשה סיימנו את המופע, היה ממש טוב וכיף. לילה טוב. זה היום הרביעי, עכשיו אנחנו יוצאים לחדר אחר, ואנחנו צריכים לפנות את החדר הזה, כי היום אנחנו יושבים, אז ביי. חברים, אז אנחנו עכשיו חזרנו הביתה, וניפגש בסרטון הבא. ביי ביי, ושימו סאב.